אנחנו רוצים היום... בעצם לסכם... חלק גדול, מן הסתם, לא כל מה שנאמר פה, ודאי יתברר תוך כל השבועות האלה של העיסוק בסוגיות האלה, בשיעורים היומיים. קצת דברים גם דיברנו גם בשיעורים כלליים בעבר, אבל בעזרת השם, לפעמים גם הסידור עצמו הוא חידוש, עצם הסידור של הדברים הוא חידוש. והנושא שלנו באמת, כמו שכתבנו, המשנה פותחת, בתולה נישאת ליום הרביעי, ואנחנו רוצים לברר את המהות של העניין של הנישואין ביום הזה, מספר שיטות, ולהגדיר אותם, לעשות בהם איזשהו סדר, עם, עם ניסיון קצת להבנה הפנימית יותר של הדברים, שבעזרת השם יישב את דעתנו. אז את סוגיית הבבלי אנחנו בגדול מכירים, אמנם יש עוד קצת שנמצא בהמשך בדף ה', ככה שאם במקרה מי שלא לגמרי לא הגיע לשם, אז זה חסר לו, אבל מן הסתם ודאי כיוונו אותנו לראות גם את, את מה שקורה שם בדף ה'. ואנחנו למעשה בבבלי פוגשים את הדברים באופן הבא. אנחנו פוגשים במשנה את הטעם המרכזי של הנישואים ביום רביעי, שהם בעניין של טענת בתולים, נושא הזה של טענת בתולים. אנחנו פוגשים די בתחילת הגמרא כבר, אנחנו פוגשים את תקנת שקדו, שהיא למעשה בבבלי עונה לנו על השאלה אם טענת בתולים זאת הסיבה, אז לכאורה למה לא יום ראשון, ועל זה באה תקנת שקדו שמקורה בתוספתא, ואומרת לנו, לא, יש פה, יש כאן תקנה נוספת על העניין הלכאורה המרכזי שמופיע במשנה, שהוא העניין של טענת בתולים. התקנה הנוספת הזאת של הדאגה לחכמים תקנו, שישקוד על הסעודה, זה מנטרל את יום ראשון ומחייב אותנו להישאר בתחום של יום דווקא אך ורק ביום רביעי. מעבר לזה, אנחנו פוגשים בדף ה' את בר כפרה, שזה מה שאמרתי, הדבר שלכאורה לא הגענו אליו, אבל בוודאי הוזכר, שהגמרא אומרת, איבליו, בתולה נישאת ברביעי ונבעלת ברביעי, ולא חיישין אני קרור את דעתה, עוד דין מה בתולה נישאת ברביעי ונבעלת בחמישי, דרך השינה להיקור את דעתה. יש כאן איזשהו בירור מאוד אופייני לבבלי, בעיקר כשנשווה את זה לירושלמי, שהבבלי מגיע לזה מתוך, יש כאן איזשהו בירור מסוים לגבי קרור את דעתה, כמה דעתו של אדם מתקררת, תשמע, לתני בר כפרה, בתולה נישאת ברביעי, ונבעלת בחמישי, הועיל ונאמר בו ברכה לדגים. אלמנה נישאת בחמישי ונבעלת בשישי, הואיל ונאמרה בו ברכה לאדם. תמה משום ברכה, אבל משום מקרור את דעתה לא חשינה. והסוגיה עוד ממשיכה, כרגע פחות לענייננו. זאת אומרת, דרך אגב, מבחינה מסוימת אפשר לומר, רק כדי לראות את התמונה, כביכול, הגמרא מביאה את הברייתא הזאת של בר כפרה, שבכלל אומרת שהנישואין ביום רביעי, ותכף נראה את הדגש שהוא מאוד משמעותי, שהיא נבעלת בחמישי, ולמה? כי נאמרה בזה ברכה. אומרת, אז מגיע פה בכלל בעצם איזשהו טעם חדש, שלמעשה לא הוזכר עד עכשיו בצורה משמעותית בבבלי.
זה הבבלי. ואנחנו רוצים עכשיו לראות את הירושלמי, ומתוך כך לנסות לתת את, את התמונה הכללית. מה קורה בירושלמי? אז ישר הגמרא מתחילה עם הדבר שבבבלי הוא בעצם, כמו שאמרנו, הדבר האחרון, והדבר שאפילו נראה קצת בדרך אגב, בר כפרה אמר פני שכתוב בם ברכה. הגמרא מבררת, ולא הכתיב ברכה אלא בחמישי ובשישי בלבד, חמישי בעופות ובדגים, בשישי באדם וחווה. אמר רבי יוסי, תמה דבר כפרה, רביעי אור חמישי, חמישי אור שישי. ולא כתיב ברכה בשביעי, אין כתיב ברכה בבריות, אלא ביום. יפה. אז בר כפרה מתחיל, אגב, זו דוגמה נפלאה, אחרי זה הצטערתי שלא הבאתי מי שכבר ותיק יותר בטח מכיר, ומי שלא, אולי היה מקום פה להביא את דברי הרב קוק באיגרת קוף ג' שמדבר על ההבדל בין הבבלי לירושלמי. וכדאי, מי שעוד לא מכיר את זה, לבחינת בעל פה, זה הדברים שבאמת צריך לדעת אותם כשמעירים אותך גם באמצע הלילה. הבדל בבבלי וירושלמי, הבדלים הפשוטים והיסודיים, בבלי וירושלמי, אומר הרב קוק, הבבלי כדרך מי שמהלך בחשיכה, מגשש מפרט לפרט, ומתוך כך דולה את הדברים, וגם כשהוא כבר אומר את הדברים, הוא אומר את, את מה שהוא רואה בחושך, ולכן הוא לא יכול לראות את הכל, הוא לא יכול לראות את הפנים, כי הוא רואה בחושך. לעומת הירושלמי, שהוא כאדם שרואה ביום, רואה באור, אדם שרואה באור, רואה בהיר, רואה ברור, רואה קצר, הוא לא צריך הרבה למשש ולגשש עד שהוא מגיע לדברים, כי הוא רואה אותם. כשהוא רואה אותם, לכן אומר הרב קוק, דרכו של הירושלמי, לומר דברים גם יותר בקצרה וגם יותר לעומק בדרך כלל. ויש כמה וכמה, כמעט בכל מסכת וניסיוננו לפחות, מה שראינו עד היום זה ככה, ופה זו דוגמה נפלאה שהבבלי ככה מתחיל, הגיע הזמן ולא נישאו, ודרך זה הוא ככה מתחיל סיבובים, אז הוא מגיע לשקדו, וממש אתה רואה איך הוא מתפתל, באמצע בכלל הוא עושה איזה סיבוב דרך אונס בגיטין, ומתפתל הוא מתפתל, ותכף נראה את זה יותר, יותר בולט בסברות עצמם, וכבר פה זה מאוד בולט, הברכה מגיעה אצלנו בדף ה' דרך העיקרור הדעתה, אז פתאום מגיעים לבר כפרה שבכלל אומר, הבא, ירושלמי מתחיל, אומר לי, היום רביעי, למה היום רביעי? כי נאמר בו ברכה. פשוט, נסתכל מעשה בראשית, מתחילים, מסתכלים בתורה, לא מתחילים מחכמים, שקדו חכמים, זו תקנה מאוחרת, בואו נסתכל על התורה, מה התורה אומרת? התורה אומרת ברכה, לכן מתחילים ביום הזה, כי יש בו ברכה, מה יותר טבעי, מה יותר ברור, מה יותר יסודי, מאשר העניין הזה. כמובן, כל אחד מאיתנו שואל את השאלה שתכף נשאל אותה, הרי במשנה כתוב טעם אחר, תכף נראה. אז הגמרא עושה שם עוד איזה סיבוב קטן, דילגנו עליו, והיא אומרת רבי אלעזר, מה הייתי לה טעם דמתניתי, שאם היה לו טענת בתולים, היה משקים לבית דין. רבי אלעזר מחדש חידוש גדול, שהטעם של המשנה הוא טענת בתולים. זה כתוב במשנה, הוא צריך לחדש את זה, ועוד מביאים לו ברייתא סיוע. מתנית המסייע לרבי אלעזר. כתוב, איזה כהנה ואילך, נהגו עשה בשלישי, ולא מלכו בידם חכמים. בשני אין שומעים לו, ומפני האונס מותר. מהו מפני האונס? הגמרא מבררת, לא דומה משתה יום אחד, משתה שני ימים, שלערב עליו המקח. וערב עליו המקח, אסור, מצא פתח פתוח, אסור לקנא משום ספק סוטה. אז רבי אלעזר אומר, הטעם של המשנה, זה בגלל, צריך פה למנוע איסורים, שלא יהיה פה, שלא יחיה חלילה, באיסור עם אישה, ולכן צריך שיהיה פוטנציאל של בית דין. השאלה מתבקשת כמובן, כמו שגם הערנו פה ביערות, שמיד נראה את זה, זה כתוב בפרש במשנה, מה רבי אלעזר בכלל, רבי אלעזר, מה הייתי לטעם ומתניתי, כשהטעם כתוב במשנה. ואז הגמרא ממשיכה עוד, אני רק רוצה לראות את התמונה. יש לנו בינתיים ברכה, יש לנו בינתיים טענת בתולים, שימו לב לסדר, ואז הגמרא אומרת, שואלת לרבי אלעזר, אל דעתי לרבי אלעזר, במקום שבתי דינים יושבים בכל יום, תנסה בכל יום, ובמקום שאין בתי דינים יושבים בכל יום, לא תנסה כל עיקר. עונה הגמרא, שלא לעקור זמנו של רביעי, ויעקור זמנו של רביעי, מה אכפת לי?
אפו יתלקה את דת בר כפרה. בר כפרה אמר שכתוב בברכה. טוב, אז אי אפשר לעקור זמנו של רביעי, כי יש ברכה. ותינשא בראשון וישכים לבית דין בשני, אית דבאי מימר שלא לעקור זמנו של רביעי, ואית דבאי מימר כי עדה דתני בר כפרה, לבר כפרה אמר שכתוב בברכה. כאן יש דבר מאוד מאוד מעניין. התחלה הגמרא אמרה שתינשא כל יום, אז הגמרא אמרה לא לעקור זמנו של רביעי, אמרה, אומרת הגמרא, ויעקר, מה אכפת לי? לא, בר כפרה יש ברכה. אז הגמרא מנסה עוד פעם ואומרת, טוב, רגע, אז תנסה בראשון, לא כל יום, בוא תנסה ביום ראשון, יש טענת ביטולים, תנסה ביום ראשון, ואת הגמרא לא לעקור זמנו של רביעי. ואז היא לא אומרת כהדה דאמר בר כפרה, שזה המשך, אלא היא אומרת את זה כדבר עצמאי, שלא לעקור זמנו של רביעי. ואי דאמרי, דעה נוספת, לא, נאמרה ברכה ביום רביעי, אז אי אפשר לעקור את רביעי ולהעביר את זה לראשון, כי נאמרה ברכה. נו, אז זה לכאורה אותו תירוץ, אבל כאן הגמרא חילקה, כאן אתה, אי דאמרי הראשון אמר שלא לעקור, זאת אומרת, כאילו יש ברביעי איזה משהו מקודש שלא לעקור אותו, ולא כתוב מה זה הדבר הזה, וזה לא הברכה. אם זה היה הברכה, אז היו מביאים את זה ברצף אחד, והיו אומרים, כהדי דתני בר כפרה, לא לעקור זמנו של רביעי, כהדי דתני בר כפרה שנאמרה בו ברכה. אבל הגמרא לא אומרת ככה, הגמרא אומרת שלא לעקור זמנו של רביעי, נקודה. ואי דאמרי, כהדי דתני בר כפרה. יוצא, אני בכוונה ככה מגדיר את הדברים, יוצא שהתחדש פה עכשיו טעם, בעצם דבר נוסף שאנחנו לא יודעים מהו, והוא שלא לעקור זמנו של רביעי. יש עניין ביום רביעי. שהוא לא ברכה, והוא לא טענת בתולים, והוא לא משהו אחר. הוא לא לעקור זמנו של רביעי, צריך להבין מה זה. אז הירושלמי ממשיך עוד בירור קטן, ובבירור הזה הוא גם מביא ממש ממש דרך אגב, הוא מביא גם את שגדו, כן? כשהוא מדבר על אלמנה, לגבי מוצאי שבת, חברי אמרו בן התורה, רבי יוסי אמרו לכבוד השבת, מתניתה מסייע לחבריה, מפני מה אמרו בתולי הזאת ביום הרביעי, כדי שיהאדם מתקין צרכיו ג' ימים זה אחר זה. ואם זה יהיה, כמו שפה חבריי אומרים, מפני התורה, אחרי אם החתונה תהיה בערב שבת, בצעי שבת, לא יספיקו להכין כמו שצריך, אז תקנת שקדו, שבבבלי כל כך מפורסמת מהתוספתא, בירושלמי מגיעה בסוף. בסוף, דרך הבירור על נישואין בערב שבת או מוצאי שבת, מביאים את העניין של שקדו, אבל אם אפשר לומר, זה בעצם הדבר האחרון, ודאי לא הדבר המרכזי. אז אם כן, אם אנחנו לרגע, קודם כל רק מסכמים את הירושלמי, אז יש לנו בירושלמי ברכה, טענת ביטולים, יש לנו שלא לעקור זמנו של רביעי, שלא ברור בדיוק מה זה, ויש לנו גם את העניין של שקדו, כמובן בתוספתא. אז קודם כל, דבר ראשון, בואו לפני שאנחנו נכנסים למהות של הדברים, קודם כל להבין את פשט המשנה בירושלמי, הבאנו פה שני דברים ששניהם יכולים להתחבר ביחד. לגבי השאלה הזאת, איך רבי אלעזר אומר טענת ביטולים כאשר זה במפורש במשנה. אז שני יסודות חשובים, שבגלל זה גם הבאתי להם מקורות, ואני רוצה לתת על זה בקצרה 3 דקות, כי זה נוגע גם למקומות אחרים בש"ס. אחד, המשניות הן מאוד קדומות. ולעיתים בתוך המשניות, וכמו שכבר כותבים פה מפרשי התוספתא, כתבנו פה, יש ספר שנקרא תוספתא כפשוטה, שכדאי ככה מי שתחיל להיכנס עמוק לעולם של תורה, נמצא בספרייה, הסדרה הזאת תוספתא כפשוטה, זה הוצאה ככה קצת יותר מדעית, עם פירוש של יהודי, שעסק בזה רבות, חקר את זה רבות, ליברמן, והוא בהערות שלו כותב בעקבות הירושלמי שכפי הנראה, וזה מסתבר מאוד לומר, שהיה מנהג קדום בישראל לשאת ביום רביעי, לשאת בתולה ביום רביעי. ועם זה המשנה מתחילה, וזה המשפט הראשון, שיש כאלה אפילו אומרים, וזהו דוחה את זה כי זה אין לזה שום ראיה משום מקום, ובגלל זה הבאתי את המקור השני, יש כאלה שאומרים שבכלל לא היה את החלק השני של המשנה.
זה כאילו רק תוספת מאוחרת. המשנה הייתה בתולה נישאת היום הרביעי והאלמנה ביום חמישי. ואחר כך באה המשנה הבאה שנותנים לבתולה 200 ולאלמנה מונה. זה מסתדר גם מהבחינה הזאת, שזה הגיוני. מתי זאת מתחתנת, מתי זאת מתחתנת, כמה היא מקבלת וכמה היא מקבלת. אבל אין לזה שום ראיה משום מקום, ולכן המשנה היא כן כמו שהיא כתובה, אבל, ופה הבאנו את המקור השני, שהוא גם רבנו עובדיה פרטנורה, שאומר את זה במסכת ביצה, וגם התוספות יום טוב, שאומר את זה במסכת עירובין, בפרק ז' משנה י' א'. תגידו לי מאיפה אתה יודע, פשוט פעם למדתי משניות, ורשמתי את זה לעצמי, כי ראיתי שם מה שהוא אומר, שכתוב לפעמים, כתוב שין, והכוונה היא לבב. אז יש כזה רעיון, מי ש... אולי יש כאלה שכבר עושים את זה, שאתה עושה לעצמך כזה כרטסת. היום צוחקים עליי, אומרים לי, מה כרטסת? אבא, תעשה מחשב, מה כרטסת? מי מחזיק עוד כרטיסיות? מי מחזיק בכלל עוד דפים? מי מחזיק בכלל עוד עתים? אבל אני בעולם של פעם קצת, אז יש לי עוד בבית, הקופסה הזאת חביבה עליי ככה מלפני 30 וכמה שנים. וכרטיסיות כאלה, אתם יודעים, כמו שיש לגבאים כזה של... טוב שהגבאים זה גם בשבת, אז אי אפשר מחשב, עוד מעט מכון צומת בטח יעשו איזה מחשב, שהגבאים כבר יוכלו בשבת גם לראות את השמות לפי הזה. אבל השיטה הפשוטה, בשבת, לוקחים את הכרטיס, העלו אותו לתורה, מן הסתם גם בישיבה, ככה עושים, אבל ככה צריך לעשות, מסמים אותו בסוף התור, ופעם הבאה הוא עולה כשהכרטיסייה מגיעה, אז כרטיסיות כאלה, ואז אתה כותב לעצמך, כתבתי לעצמי משהו כמו כללים במשנה או משהו כזה, ואתה נתקל באיזה משהו, אתה באמת משניות על הסדר, אתה נתקל באיזה פרטנורה יפה, באיזה משהו, איזה קיאתי, איזה הערה יפה, אתה כותב לעצמך שם, אתה לא יודע מתי תזדקק לזה. ואז אתה רואה שלפחות, כמדומני, ששתי דוגמאות יש לי שם, לא יותר, אבל מן הסתם יש יותר דוגמאות, שכתוב במשנה שין, והכוונה היא לבב, ככה במפורש, שאפר קירה מוכנו, אומר הברטנורה, לא, תלמד את המשנה טוב, גם על פי הגמרא, תראה שהכוונה היא ואפר קירה מוכן. כתוב ש, אבל זה לא סיבה, זה לא טעם למשפט הקודם, אלא זה תוספת, ואפר קירה מוכן. וכן עוד דוגמה בעירובין, כמו שאמרתי. יש מקום לומר, מסתבר לומר גם פה, שזה מה שקורה פה. בתולה נישאת ליום הרביעי, והאלמנה ליום חמישי, נקודה. וזה, אין לזה כרגע, לא יודעים את הסיבה. פשוט ככה עושים. זה מנהג קדום עמוק מאוד, שכפי שתכף נראה, כנראה בגלל עומקו ומהותו הפנימית, בגלל זה הוא באמת כל כך קדום. ועכשיו יש, ויש פה דבר נוסף, ומספרים לנו שבתי דינים יושבים בשני וחמישי, שאם יהיה לו תנת בתולים, אז ישכים ויבוא לבית דין. זאת אומרת, יש פה עכשיו איזשהו דין נוסף שנכתב פה, הוא בוודאי לא נכתב פה סתם, הוא בוודאי נכתב פה כי הוא משפיע על... הוא מצטרף, הוא מחזק את זה שהיא נישאת ביום רביעי. הוא אומר לך, הנה, היא נישאת ביום רביעי, זה כבר מאז ומעולם. זה לא התחיל מהטענת בתולים, וזה לא ייגמר בטענת בתולים. אבל טענת בתולים בהחלט מצטרפת לדבר הזה, והיא תשפיע על זה שהתחתנו דווקא ביום רביעי, ולא ביום ראשון, כי יום רביעי הוא קדום. אבל ברמה העקרונית, תדע לך שיש פה, יש דבר כזה, והוא חשוב, ואנחנו דואגים לנושא הזה של שהם יחיו ביתר ולא באיסור, והוא מספר לנו גם את הדבר הזה. ולכן כשזה מגיע בירושלמי, בדרך כלל הירושלמי רואים את זה מאוד חזק, כן? בעצם, במקום כאילו, שאם הייתה לו זה, ואם הייתה לו טענת כן? אז למה לפני כן, מפני מה אמרו בתולה? זו יודעת שאלה. כשלפני כן, מפני מה אמרו בתולה? עכשיו זה בא כתשובה, שאם הייתה לו טענה, אז יש לו תשובה. אם זה בא כאוספה כבב, אז למה יש פה מפנימה בחר? לא, במשנה אין פנימה. במשנה כתוב בתולה נישאת ליום הרביעי, והמנה החמישי, אני קורא את המשנה, לא את הברייתא. זה, תשים נקודה. ופעמיים בשבת, פשוט תשימו, במקום השין תשימו וב. ופעמיים בשבת, כשיש וב, אתה ישר, הראש ישר חושב אחרת. תחשבו אם היה כתוב וב ישר במשנה והייתם קוראים את המשנה, הראש מראש היה כותב אחרת. היית רואה משפט ראשון, היית אומר, טוב, בוא נחשוב למה. חוץ מזה, אומר לך, דע לך עוד משהו, ופעמיים בשבת, בתי דינים יושבים, שאם היה לו טענת בתולים, היה משכין לבית דין. תוספת אומרת, הנה, אני מחזק לך עכשיו את יום רביעי, דע לך יום רביעי, הוא קיבל עכשיו עוד חיזוק, מאוד כיוון, כי זה גם עוזר לנושא הזה של טענת בתולים. אבל באמת, כן? מה רש ליברמן חידש? רש ליברמן חידש את המנהג הקדום. שים לב שהוא אומר,
שים לב שהוא אומר, הוא כבר העיר ביפה מראה בירושלמי, שמסוגיית הירושלמי מוכר שבמשנתם לא שנו שום טעם, ובמשנתנו הוסיפו את הטעם על פי התוספתא. וכן הסיק מדעתו רבי זכריה פרנקל במבוא הירושלמי, ואנו רואים מתוך התלמודים שיש לפנינו מנהג עתיק שפרשו באופנים שונים. אני התכוונתי למשפט הזה, זאת אומרת, בהתחלה הוא הביא את הדעה שאומרת שבכלל המשנה הייתה חתוכה, המשנה הייתה רק השורה הראשונה, ובכלל לא היה את ההמשך. הוא בעצמו אומר, מני, שהוא בעצמו אומר... הוא לא דוחה את זה, אבל סתם בסברה. זה הברנדס כותב בספר שלו שזה לא מסתבר, סתם מסברה, זה נראה לי כאילו לא מצאנו לזה שום ראייה, גם לא מביאים לזה ראייה שזה לא כתוב. לכן אני התכוונתי יותר למשפט האחרון, שהוא בעצמו אומר, נראה לי שהוא אומר את זה בגלל זה, הוא אומר, מה שנראה ברור מכל הגמרות, מכל הסוגיות, נראה שיש פה מנהג קדום, שכולם ככה עשו, ועכשיו רק מתחילים להסביר למה עושים. זה לא כמו שזה נראה, כמו מתחיל את המשנה, זה נראה, למה היום רביעי? כי. כאילו זה הסיבה שבגללה עשו. כשאתה רואה את זה ככה, אתה מבין שזה הפוך. התחיל עם יום רביעי, יש לו משהו מאוד יסודי, צריך לברר אותו, ועכשיו מתחילים לברר למה, מה קורה פה. אלא שהמשנה כתבה כבר את הטעם הזה, באמת היא בחרה לכתוב בתוך הזה, כנראה כדבר, נראה, ודאי כדבר מרכזי, שהתחשבו בו, עד כדי שכתבו אותו בתוך המשנה. זה מסביר את הירושלמי, זה מה שקורה בירושלמי. הירושלמי קודם כל, בגלל זה בר כפרה, בגלל זה רבי יוחנן, שעורך את הירושלמי, הוא קודם כל מתחיל עם בר כפרה. בר כפרה אמר כי כתוב בם ברכה. מצוין, הנה, בגלל נעשה את היום הרביעי. למה? הוא אומר בר כפרה כי כתוב ברכה. וזה מהתורה, לא תאורייתא בתוקף של תורה, אבל זה הדבר הכי פשוט לסמוך עליו, כי זה פסוקים מהתורה. אז הוא מתחיל עם בר כפרה. אחר כך הוא אומר, רבי אלעזר, מה הייתי לטען דמתניתי שאם היה לו טענה בתולים? ואל תקשו עליי כי זה כתוב גם במשנה, כי זה לא כתוב במשנה בתור טעם. זה כתוב במשנה בתור ידיעה שזה ככה, זה לא אומר שזה הסיבה המרכזית לנישואים ביום רביעי. להפך, הירושלמי מביא קודם את בר כפרה, כי כנראה הוא דווקא רואה בברכה באיזשהו מקום סיבה יותר מהותית לאותו מנהג קדום. בא רבי אלעזר ואומר, לא, אני אומר לך, או שאני אומר לא, או שאני, לפי, בכלל אפשר לראות את זה כתוספת. בהמשך רואים שזה גם יכול לבוא ביחד, אבל לפחות לפי תחילת הסוגיה, רבי אלעזר, מה הייתי לטעם למתניתי שאם היה לו טעם בתולים? זאת אומרת, אומר רבי אלעזר, הדבר המרכזי לדעתי של היום רביעי, לפחות כרגע, המציאות שלנו, זה הנושא של טענת בתולים. וזה לא ראה מהמשנה, כי במשנה הביאו את זה כסיפור שבאמת בתי דינים, שביום יום חמישי, אבל זה לא אומר שזה הטעם היחיד של המנהג הקדום שהובא בתחילת המשנה. אז זה קודם כל ממש ברמת, קצת, איך אומרים, קצת גלשנו למחקר, אבל זה מאוד חשוב, כי פה זה ממש נוגע למהות של הדברים, וצריך, הראש צריך להיות פתוח גם לדברים האלה, ולדעת שבמשניות באמת הם יש בתוכם כל מיני עומקים ודברים ככה יסודיים ששזורים, נמצאים בתוכם, והם לא תמיד כמו שזה נראה במבט הראשוני שאנחנו קוראים אותם. אם נחזור, בואו נחזור לדבר המרכזי, לטעמים שיש לנו פה. אז אני רוצה ברשותכם לעשות שני דברים ולסכם. א', להבין מה זה שלא לעקור זמנו של רביעי, זה דבר אחד. דבר שני, לנסות לברר את הדבר המהותי שעומד מאחורי הטעמים השונים, ואז לסכם ולראות את התמונה השלמה. אז קודם כל, כן. חזר מה שנאמר במשנה. לא, אז הוא לא חוזר, כי בעצם המשנה לא אמרה את זה כטעם. לפי מה שהסברנו, אם כנים דברינו, שהשין הוא ו, אז בעצם אין במשנה טעם. קח את המשפט הזה בפני עצמו, בתשובה נסיעת ליום הרביעי, נקודה. ופעמיים שבה בתי דינים יושבים, לא יודע מה הדין הזה, אם הוא דווקא הטעם היחיד, או שיש טעם נוסף, או... בר כפרה אמר זה הטעם, והרבי עזר אומר, לדעתי זה הטעם, והברייתא מסייעת לו, כי באמת בברייתא כתוב את זה בצורה יותר ישירה, מפני מה אמרו שאם היה לו טענת בתולים, עכשיו אתה יכול להגיד שזה גם הכוונה של המשנה, אבל
הוא עצמו אומר, אני אביא לך את הטעם של המשנה, הוא לא אומר, זה כתוב במשנה. תשימו לב לביטוי של רבי אלעזר, רבי אלעזר אומר, אני אביא לך, אני אגיד לך מה לדעתי הטעם של המשנה. הוא לא אומר שזה כתוב במשנה. זה רק מחזק את זה שהוא לא הביא את לחמו מהמשנה עצמה, אלא הוא הביא את לחמו מהברייתא, וככה הוא מסביר את המשנה. בעניין הזה קודם כל של פשט הירושלמי קודם כל, מה זה שלא לעקור זמנו של רביעי? אז פה, קודם כל אני רוצה לומר שעניות דעתי, זה מהדברים שהם נורה, לא רוצה להגיד אדומה או שחורה, כי זה דווקא נורה ורודה, היא בצבע מאוד יפה, אבל כשרואים כזה משפט, לעניות דעתי, זה צריך פשוט להקפיץ אותנו מהמקום. זאת אומרת, דבר כזה אי אפשר לעבור עליו ככה בחטף. זה מהדברים שממש מסקיות כסף, תפוחי זהב מסקיות כסף, זה המסקיות כסף שפה אתה רואה שיש עומק. איפה אתה רואה שיש חור בתוך הזה, שדרכו אתה יכול לראות כבר את הזהב, חור בכסף, שדרכו אתה יכול לראות את הזהב, משפטים מהסוג הזה. כשיש לך משהו תמוע כזה, שלא מוסבר ולא כלום, והגמרא משאירה אותך ככה, לא לעקור זמנו של רביעי, ולא אומרת לך טעם, חייב להיות פה משהו מאוד עמוק. תגלה אותו, תגלה, לא תגלה, תישאר בקושייה, יותר טוב מאשר להגיד דברים לא רציניים. על כל פנים, במקרה שלנו פה זה קצת יותר קל, כיוון שחז"ל פה דיברו. חז"ל דיברו, הבאנו פה שני מקורות, מקור אחד בזוהר, שבשיר השירים, ונקרא ככה כמה שורות רק כדי ככה להתבשם מהדברים, ובקצרה להבין אותם. אומר הזוהר, עוד יש לשאול, אם מיעוט ההבנה של המלכות הוא ברביעי, הרי למדנו שנישואי בתולה אינם אלא ברביעי, וכיוון שהוא יום המיעוט שבתולת ישראל שהיא המלכות, אינו ראוי שתהיה בתולה אחרת בשלמות. דהיינו, שיהיה זמן נישואי לבתולה, כי אין שלמות לאישה אלא בבעל, ועל כן זמן הנישואי הוא יום השלמות שלה, ולא היה צריך להיות ביום רביעי. ואז ממשיך הזוהר ואומר, נאמר ברביעי מעשה המלכות אשר מייתה את עצמה והחשיכה אורותיה, ועל כן בתולה יש קיום ושלמות ביום רביעי להראות הקיום של ההבנה שהוא המלכות שהוא ביום הזה. באותו יום שהבתולה נישאת ליום הרביעי, ולא ויש לו קיום ושלמות למטה, עומד הכרוז וקורא למעלה, אל תשמחי או יפתיני כי נפלתי קמתי. והכן משמע שביום הנפילה שהוא יום רביעי, הייתה הקימה שהוא בעניין השלמות שלה, שכתוב כי נפלתי קמתי. ובעקבות זה ובדומה לזה מביא השלה הקדוש, בשער האותיות, כשהוא מדבר על נושא של קדושת הזיווג, הוא מביא, בתולה נישאת, אומרים, נתם מאשרים לטענת בתולים, ובמדרשו של רשב"י, כן, שזה הזוהר, הקשו יום חסרונם של בתולת ישראל, כי נתמעט הירח שלא היה ראוי בו, והשיבו, כי נתקנו נישואי בתולה ברביעי להראות קיום ומעלה בבתולת ישראל, כי אף שנתמעטה ביום הזה, הנה יש להנחת רוח למטה בנישואי בתולה. ובת קול אומר, אל תשמחי ויפתיני, כי נפלתי קמתי. ולטעם זה, בתולה נישאת ליום הרביעי. וצריך לתקן חופה, מכלים יקרים, לכבוד הכלה, נזכרת בשיר השירים, שהיא מזדמנת בשמחת הכלה שמטה שהיא דוגמתה. והחופה היא דוגמת החופה העליונה, שהכלה שרויה בטוחה, וכו' וכו'. והיא מתברכת משבע ברכות, סוף שבעה נערות, מריקים עליה את השמן הטוב. תכף נחזור למשפט אחד פה בשלה, שהוא מאוד חשוב. אבל על כל פנים, יום רביעי לפי זה הוא משהו מאוד מאוד עמוק ויסודי שמקורו בדברים הכי פנימיים של המציאות, של בריאת העולם, של יום רביעי שהוא יום של מאורות, חסר וב, יום של חיסרון, שהלבנה מייתה ביקשה למעט את עצמה, ולכאורה המיעוט הזה הוא יש קוראים לו חטא הלבנה, הרצון הזה למעט את עצמה, והיא ביטוי לאיזשהו נפילה, לאיזה נפלתי. מפני מה לא נאמרה נון באשרי, שלא לכתוב נון, סומך השם לכל הנופלים, לא כותבים נון, כי נון זה נפלה, נפלה לא תוסיף קום בתולת ישראל, כמו שהגמרא בברכות מביאה בבקיאות, מי שלומד, עבר את זה שם בדף ד' שם באזור הזה, אז יום רביעי זה יום של נפילה, זה יום לכאורה לא טוב לחתונה, ודווקא ביום הזה עושים את החתונה, כדי לבוא ולהגיד, אם זה נראה לך חיצונית נפילה, באמת יש פה קימה, באמת יש פה בניין. למה באמת יש פה בניין? פה צריך לומר, אני אגיד עכשיו משפט אחד ותכף אני אולי טיפה יותר,
משפט אחד שאני מזכיר את השיעור הראשון שדיברנו בתחילת הזמן לגבי כתובה, כתובה דאורייתא. יש בחינה כזאת מבחינת האישה, האישה הייתה במקום מאוד גבוה, והיא לכאורה נופלת. בשבירת הבתולים שלה, הבתולה הזאת, שהיא הייתה מאוד מאוד שלמה, מאוד מאוד עליונה, בתולת ישראל הזאת, שמבטאת באמת את, את השלמות שיש בחיים, את השלמות שיש במציאות, היא נפלה ונשברה לכאורה. וכאן בדיוק הנקודה, מהמקום שבו אפשר לחשוב שהיא נפלה, והיא לא תוסיף קום, במקום הזה באים ואומרים, לא, היא מהמקום הזה דווקא צומחת ועולה. אל תחשוב שהיא באמת נפלה. ראינו בזמנו, כבר לא רציתי עוד פעם להביא את זה, שהלוחות נשברו. הלוחות שמשה רבנו שבר, אל תגיד שעכשיו הלוחות השניים הם לא כמו הלוחות הראשונים. זה מוציא שם רע. זה אותם לוחות. חוזרים פה לאותה נקודה העליונה שהייתה קודם, ולכן דווקא ניסית בתולה ביום הרביעי להראות את כבודה ואת מעלתה, שהיא להפך, שהיא לא נשברת, אלא היא הולכת ומתקנת ונשלמת, למרות שזה נראה לך כאילו שהיא עכשיו נשברת, כאילו שהיא עכשיו נופלת. בעניין הזה אני חייב לומר שלעניות דעתי זה עומק הגמרא אצלנו בדף ג' עמוד ב', שההגמון ציווה שכל מי שכל בתולה שניסית ליום הרביעי תיבעל להגמון תחילה. הרעיון הוא שלפגוע, ורואים את זה בבבלי, לא כמו בירושלמי שאומר לא לעקור זמנו של רביעי נקודה. בבבלי אבל גם רואים איזה מין דבר מוסר כזה, שיש תקנה כזאת חזקה של יום רביעי, שאפילו שאומרים שיכול להיות קצת לפעמים בעיות וזה, אבל העיקר שלא תעקר את הקדוש. מה כזה קדוש בתקנה הזאת שמוכנים אפילו מחיר מסוים של כל מיני תקלות שיכולות להיות, ובלבד שתישאר, העיקר שתישאר התקנה הזאת. ההגמון כנראה קשור לעולם הנוצרי, והעולם הנוצרי, כידוע, הנושא של הבתולים אצלם הוא נושא מאוד רגיש, כיוון שאצלם אסור שתהיה שבירת הבתולים. אצלם הדברים הם מאוד, אין להם נפילות. אין להם נפילות. ואצלם המשיח נולד בלי לעבור את הנפילה הזאת. הוא התעבר בבטן של בתולה, בלי שהיה שבירת הבתולים. למה? כי הם אומרים שכבר העולם הוא שלם. המציאות היא כבר מתוקנת, המציאות היא שלמה. משיח פה, אז אין נפילות. ועם ישראל אומר בנישואין שיום רביעי, עם ישראל אומר בדיוק תהפוך. עם ישראל אומר, כן, המציאות היא, התורה דיברה כנגד יצר הרע, והמציאות היא עם חסרונות ועם חולשות, והתורה יודעת איך לקום, נותנת לנו דרכים איך לקום מהחולשות האלה. אנחנו חיים חומריים, חיים מעשיים, לפעמים אנחנו נופלים בתוכם ואנחנו יודעים לקום. שבה יפול צדיק וקם, יודעים ליפול ולקום. והנוצרים אומרים שאם אתה נופל אתה כבר לא קם, אי אפשר ליפול ולקום, אי אפשר לחיות חיים חומריים ולעשות אותם בקדושה. לכן עוקפים את הבתולים ונכנסים ישר, מתעברים בתוך ה... והניסויים ביום רביעי זה נקודה שהפריעה להם, כי זה נקודה שבדיוק מתנגדת למהות שלהם. ולכן הם כל כך נלחמו בזה ואמרו שתיבעל להגמון תחילה, ובלבד שלא יהיה מצב שהבתולה מתחתנת ביום רביעי ונפגשת עם בעלה ביום רביעי, וישראל עושים את הדבר הזה. אז אני אומר ככה, נראה שיש מקום לעניין הזה, אומר את זה בסוגריים, זה לא אפשר להגיד שכן, אפשר להגיד שלא, זה לא משהו שהוא קשור לעצם הגמרא, אבל אני רק אומר ככה, התחושה הפנימית שלי, שזה מה שנמצא בבבלי בעומק הסוגיה בג' עמוד ב', שכדרך הבבלי זה ככה מעורבב עם הרבה פרטים ולא שמים לב לזה, אבל באמת נראה שזאת הנקודה בשורש הסוגיה שם, כן. גם לפי השש של הבבלי, כמו שזה טעם, עדיין
יום הרביעי של המשנה הוא בעצם סתום, והוא לא מוסבר. כן, כן, כן. נכון. וזה עצמו. כן. מראה שיש פה משהו נוסף. נכון. בעצם המשנה. נכון, נכון, נכון. כן, אין החינם. אם נרצה לתת עכשיו, ברשותכם, סיכום של הטעמים עם הגדרות שדרכם אפשר אולי גם לזכור את הנקודה הפנימית בכל עניין, אז זה משהו שהגדרה מאוד יפה שראיתי אצל הרב ברנדס בספר שלו, ורק לחבר את זה לדברים שכבר דיברנו שהוא את חלקם לא אומר, וביחד אני חושב שיוצאת תמונה מאוד מעניינת. קודם כל, לשים לב לדבר מאוד מאוד פשוט, זה ודאי דבר שכל אחד שאפשר לשים לב אליו, שלפי הטעמים ודאי ששקדו, וגם לפי הטעם של טענת בתולים, הנקודה היא יום רביעי, כי או בגלל שלושה ימים לפניו שיהיה לתרוח, או בגלל שלמחרת זה יום חמישי, אבל העניין הוא יום רביעי מצד עצמו. לפי הטעם של ברכה, של בר כפרה, אז... היום לא מתאר עצמו. מה? לא, כלומר, יום רביעי הוא לא... הנקודה היא הבעילה שהיא בליל חמישי. תשימו לב, הנקודה של בר כפרה, הוא אומר, וזה מפורש, הגמרא אומרת, מכאן שהיא נישאת ליום רביעי ונבעלת ליום החמישי, כי ביום חמישי כתוב ברכה. הרי לפי הטעם של בר כפרה, סתם, צורה הכי פשוטה, מה זה מצוין נישאת ליום הרביעי? הרי הוא אומר ברכה נכתבה בתורה ביום חמישי, לא ביום רביעי. אז מה זה? אז אומרים, ברור, נישאת ביום רביעי, אולי החופה עצמה, אבל העיקר זה הפעילה, שהמפגש ביניהם יהיה בליל חמישי, שבו נאמרה ברכה. מה זה אומר? זה אומר, זה מזכיר לנו את מה שדיברנו, יש שני צורות מפגשים בין האיש לאישה. צורה אחת של המפגש זה על שם התולדות של העתיד, והיו לבשר אחד, בוולד, מצוות פריאה ורבייה, זה מהות אחת של המפגש בין איש לאישה, של הנישואין, זה כמובן לקיים מצוות פרו ורבו. אבל יש עניין נוסף של עצם החיבור בין איש לאישה. דיברנו על זה בזמנו, יש מצוות קידושין, עוד נזכיר את זה בהמשך, יש מצוות קידושין שהיא מצד עצמה חיבור בין איש לאישה. בלי קשר לתולדות, הם עדיין לא חיים ביחד, לא מדברים פה על ההמשכיות, על הוולדות. ויש מצוות פריאה ורבייה שהיא תוצאה של הנישואין, של הבעילה, של חיי האישות, של הזיווג. יוצא, קודם כל, חלוקה ראשונית פשוטה, לשים לב לדבר הזה, שבר כפרה באמת עיקר עניינו ועיקר חידושו הוא לדבר על הברכה שנאמרה להם פרו ורבו. כלומר, הרי התורה אומרת, מה זה הברכה? הברכה נאמרה פרו ורבו, מילאו את הארץ. זאת אומרת, זה נאמר על הזיווג, נאמר על העניין הזה. לכן, מבחינתו, העיקר ברביעי זה בעצם ליל חמישי, וזה כנגד הנקודה הזאת של הדורות הבאים. לטעמים האחרים, יום רביעי לא קשור לליל חמישי, לא קשור לבעילה. עצם החיבור בין איש לאישה, יש לו עניין ביום רביעי, אם זה בגלל סיבה כזאת או סיבה אחרת, אבל זה לא קשור לפריאה ורבייה. קודם כל אני אומר חלוקה ראשונית שהיא תלויה בשתי ההסתכלויות על החיים הזוגיים. החיים הזוגיים יש שני מבטים. מבט של פריאה ורבייה, מבט של עצם החיבור שלא נוגע דווקא לפריאה ורבייה. מי שהולך על טעמים שהם לא קשורים לפרו ורבו, מדבר על עצם החיבור בין איש לאישה. מי שמדבר על פרו ורבו, מדגיש שזה דווקא הרביעי, בעצם ליל חמישי, מתי שיש באמת הפריאה והרבייה. זה נקודה ראשונה ככה לסדר בדברים. הנקודה השנייה, אם מסתכלים על שלושת הטעמים של טענת בתולים, ברכה ושקדו, ובירושלמי יש לנו גם את השלו לעקור זמנו של רביעי, אפשר להגיד חלוקה מאוד ככה שיכולה מאוד לעזור לנו לזכור את ההבדל בין הטעמים. שלושה כיוונים. אחד מדגיש את הבעל, אחד מדגיש את האישה, ואחד מדגיש את שניהם. בוא נתחיל משניהם. פרו ורבו, נאמר לשניהם. בלי להיכנס לעניין ההלכתי, אם האישה לא מצוויה על פריאה ורבייה, זה לא נוגע לעניין,
התורה ודאי דיברה בלשון רבים, פרו ורבו ומילאו את הארץ. זאת אומרת, ודאי הפריה והרבייה צריכה לשניהם, ודאי שניהם שותפים בזה, שניהם שייכים לזה, משהו ששייך ל, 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 לזוגיות, למשפחתיות המשותפת. טענת בתולים, אם אתם, בואו נזכר עכשיו בשיעור הראשון שדיברנו עם כתובה דאורייתא וכתובה דרבנן, שם בעצם הצבנו את, את שתי השיטות האלה. אמרנו, איך נסתכל על, על הבתולים של האישה? האם זה משהו שדווקא מראה את מעמדה העליון, או שזה משהו שדווקא ניתן, אפשר לומר, כאילו לבעל, כדי שיבדוק. הוא בעצם, כביכול הגדרנו את זה, הוא נמצא פה, הוא דומה למלך. הבאנו פה את הפרקי דרבי אליעזר, חתן דומה למלך. החתן דומה למלך, כביכול לצורך העניין, הוא עכשיו הדמות המרכזית פה, והוא אחראי לדאוג לזה שהוא נושא אישה שהיא שלמה והיא תורה. יש באותו פרק דרבי אליעזר, יש משהו מפחיד ממש על הרעיון, זה נוגע לפרשת שבוע, כתוב שכשהביאו את רבקה, כשהעבד מביא את רבקה, אברהם אומר לי, יצחק, לא נעים להגיד את זה אפילו, אברהם אומר לי, יצחק, תשמע, מי אמר שהיא בתולה? העבד הזה הוא כנעני, בטוח הוא עשה לה משהו בדרך. ככה אברהם כאילו אומר לי, יצחק, מה, איך נדע שהיא בתולה? אנחנו לא יכולים להכניס אלינו מישהי שהיא לא זה, מה נעשה? יש שם איזה תיאור מבהיל שממש כאילו היא מוכיחה, ממש מוכיחה להם שזה, שהיא בתולה, ורק אז הוא נותן אותה ליצחק. זאת אומרת, זה מאוד חזק בהקשר הזה של המדרש, שהחתן דומה למלך, והוא צריך לדאוג, אנחנו דואגים לו שבאמת הוא יישא בתולה, ולא יחיה עם אישה שהיא אסורה לו, ולזה יש טענת בתולים. כלומר, מצד הנושא הזה של טענת בתולים, רואה באמת את הבעל במקום יותר מרכזי, שדואגים לו, או שהוא נמצא פה במקום שבו צריך לראות שמבחינתו הכל יהיה כמו שצריך, והדרך, גם בחיים, שהתורה כאילו סידרה את זה, הקדוש ברוך הוא סידר את זה במציאות, שהוא ברא את האישה בצורה כזאת, שאפשר לבדוק את זה. ולכן גם יום הנישואין הוא ביום כזה, שלמחרת מיד אפשר יהיה, אם יש בעיה, מיד אפשר לבדוק את זה, ולראות שהבעל הזה חי עם אישה ביתר ולא באיסור, והכל כמו שצריך. אז זה מאוד חזק לצד הזה של טענת בתולים, ולצד השני, שלא לעקור זמנו של רביעי, לפי מה שראינו עכשיו, שלא לעקור זמנו של רביעי, זה מאוד בולט שזה בדיוק הפוך. זה מהצד של האישה. הרי איך השלה אמר? אתם זוכרים את השלה? אמרתי לכם שאני אקרא אותו עוד פעם. השלה אומר, צריך לתקן חופה, לכבוד הכלה הנזכרת, שהיא מזדמנת בשמחת הכלה של מטה. והחופה היא דוגמת החופה העליונה שהכלה שרויה בתוכה. כי הכלה העליונה והתחתונה עומדת בדוגמה אחת. הכל מדבר על הכלה. כלה, כלה, כלה. הכלה היא פה במרכז. הכלה היא במרכז, והיא כביכול, היא כביכול אומרים, רגע, נשברים לה בתולים, אומרים, לא, דווקא מתחתנים ביום הזה, שזה נראה לך שבירה, באמת יש כאן תיקון. באמת היא מאוד עליונה, היא כמו הכלה העליונה, ואת תחשוב שהיא נשברת למטה, זה באמת שהיא נשברת. להפך, היא עכשיו, זה הדרך שלה לעלות ולהתעלות, יש את חי לתרת בעלה, שהיא תעלה עוד יותר ממה שהייתה קודם. זה הזוהר שראינו אז בכתובה דאורייתא, שאומר, החתן הוא המוציא מחברו, והיא פה על, אמרנו אז, על הגובה, היא הקלה העליונה, שבגלל זה יש כתובה. הכתובה דאורייתא זה שהתורה רוצה שהכתובה הזאת תכתוב לנו ותזכיר לנו את מעלתה, מאיפה היא באה, מאיזה מקום עליון היא באה, ואל תתבלבל לחשוב שהיא נפלה פה עכשיו, שהיא ירדה עכשיו. הירידה הזאת היא צורך עלייה מאוד גדולה, והיא נשארת באותה מעלה, וזה מוציא שם רע מי שיגיד אחרת. יוצא שבעצם קודם כל אם מסתכלים על שלושת הטעמים האלה קודם כל, שהם הטעמים המרכזיים שמופיעים בירושלמי, אז זה בסדר הזה, מתחיל בר כפרה, מדבר על ברכה שניתנה לשניהם, וזה כתוב בתורה, זה הפשט של התורה, מדברת על שניהם. אחר כך ברבי אלעזר, מה הייתי לטעם למתניתין? שזה טענת בתולים, מהכיוון של הבעל. באה הגמרא ומבררת, רגע, אז למה לא, מה עם יום ראשון, למה לא ימים אחרים?
שלא לעקור זמנו של רביעי. פתאום נכנס פה, עכשיו מגיעים ל... מתוך הבירור הזה, מגיעים לנקודה הפנימית, רגע, רגע, רגע. רבי אלעזר הביא משהו אחד ממציאות מסוימת שמהכיוון של הבעל, אבל יש פה לכיוון ה-180 מעלות, יש פה את האישה. לא לעקור זמנו של רביעי, שזה המאורות, חסר, נפלתי, קמתי, מראה את השלמות של, של האישה, שהיא בעצם בפנימיות שלה נשארת שלמה. פתולים שלה נשברים, אבל זה חלק מהסדר. לוחות שניים, מתוך הלוחות השניים חוזרים ללוחות הראשונים ביתר סט ויתר אז. וזה מהצד, זה מהצד של האישה. הטעם של שקדו, שבאמת בירושלים היא ככה מופיע ממש בסוף, ככה, ממש בסוף הסוגיה, בבבלי מופיע כדבר יותר מרכזי, והטעם של שקדו אפשר באמת לראות, מבחינה מסוימת אפשר לראות צדדים לכאן ולכאן. בעצם, כמו שדיברנו בזמנו, השקדו זה לפתח את היחס הנכון של הבעל כלפי האישה. זאת אומרת, אנחנו... זה בעצם עוד פעם מצד, יש פה צד, אפשר לומר, לחנך את הבעל, בגלל שהוא נמצא בעמדה שמבחינה מסוימת היא יותר כביכול, האישה, כמו שאמרנו, עוברת את כל השינויים, את כל הדברים, הבעל מגיע לנישואים בצורה, מה שאמרנו, עובר מפה לשם, מהקרבן הזה עובר לקרבן ההוא, לא עושה את כל, כל השינויים הגופניים והנפשיים כתוצאה, כתוצאה מהנישואים, כדי שהוא יבנה את היחס הנכון כלפי האישה, אז תקנו לו, תקנו לו שקדו, ו, ויש מהבחינה, מהבחינה הזאת, זה לבנות, זה להתייחס אליה, להתייחס אליה נכון, אז, אז בעצם יש פה איזו נקודה גם מבחינתה, שהוא יתייחס אליה נכון, אנחנו צריכים להיזהר שלא יהיה מצב שלא יתייחס אליה. יש גם צעד שמה שהגמרא אומרת אצלנו בדף י', שחזקה אין אדם תורח בסעודה ומפסידה. זאת אומרת, אמרו לו, תתרח בסעודה, כתוצאה מזה שתתרח בסעודה, אם אחר כך בכל זאת תבוא ותגיד לנו שפתח פתוח מצאת, אז אנחנו נאמין לך. שזה מה שהגמרא אומרת בדף י'. בא ואמר פתח פתוח מצאתי, נאמן להפסידה כתובתה. למה? חזקה, אין אדם תורח בסעודה ומפסידה. זאת אומרת, לפי זה, זה חלק מה... זה חלק מ... יש פה איזה מערכת איזונים כזאת, שהבעל, צד אחד אומרים לו, תעשה סעודה, הסעודה הזאת בעצם תבנה אצלך את היחס הנכון כלפי האישה, בגלל שעשית את הסעודה הזאת, אז עכשיו אם תבוא ותטען טענה, אנחנו גם נאמין לך. זאת אומרת, אני אומר, לדעתי בתקנה של שקדו, יש פה איזה משהו מורכב משניהם ביחד, שאפשר עוד לדון בו קצת איך להגדיר אותו, אבל על כל פנים, מבחינת, ודאי מבחינת הירושלמי, אם אני מסדר את הירושלמי, וזה כמובן גם בבבלי, מופיע בצורה מאוד ברורה, מופיע טענת בתולים, זה מופיע בצורה חזקה. היום רביעי, כמו שאמרנו, מופיע קצת בהבלעה, אבל כמו שהרב בניה אמר, גם בבבלי רואים שיום רביעי בסופו של דבר לא ברור בדיוק למה הוא, כי הגמרא דנה מה קורה עם יום רביעי הזה, וזה גם נמצא ככה בין השיטין שלא לעקור זמנו של רביעי, שקדו מופיע בצורה חזקה, והטעם של ברכה, כמו שאמרנו, מופיע בדף ה', גם כן קצת דרך אגב, אבל בסוף מופיע, הגמרא מביאה אותו. כל פנים, בירושלמי זה מסודר, אני חושב, עושה לנו סדר מאוד פשוט, שמסתכלים על שלושת הטעמים האלה. ברכה משותפת לשניהם, פרו ורבו, פרו ורבו, כמו שאמרנו, מצד הפריאה והרבייה, מצד הקשר הזה שבין בני הזוג, בהמשך הדורות הבאים שלהם, ושני הטעמים, בעל ואישה. טענת בתולים יותר מחזקת או יותר באה מהכיוון של הבעל, יום רביעי יותר מגיע מהצד של הקלה, את הקלה התחתונה, שהיא כנגד הקלה העליונה, ויוצא שבאמת, לפחות אמרתי בהתחלה, לא יודע איך אומרים איתכם, לי ככה, זה סידר קצת את כל, את כל הדברים, ריבוי הדברים שיש פה, אז קצת ככה מסדר ועוזר גם קצת לזכור, ככה כשממקדים מה הנקודה ככה של כל טעם, אז זה עוזר ככה קצת לתמונה השלמה של הדברים. בסדר, משהו להעיר? להוסיף? שוט. בסדר, אנחנו תהיו. כוח.
איזה עולם זה המחשב הזה, איזה עולם.